שלום, אהלן, משה בר שוב, סרטון שלישי בטריגונומטריה והסרטון האחרון. בסרטון הזה אנחנו נתרגל 3 תרגילים מבחינות בגרות האחרונות. אתם תראו את התרגיל, תעשו פאוז, תפתרו, ואחרי זה תראו פתרון מלא. 2 נקודות מאוד חשובות. דבר ראשון, בכל צורה שלא תהיה לכם בטריגונומטריה, הפתרון הוא דרך משולש ישר הזווית. אם זה טרפז, מאוין, משולש ושוקיים, מלבן, בכל מקרה, בכל צורה כזאת, תחפשו תמיד איפה משולש ישר הזווית, זה הפתח לפתרון. דבר שני, שימו לב לדרך הפתרון שלי. איך זה בצורה מסודרת, בצורה טבלאית. יש טענה ויש נימוק. כל דבר אתם צריכים לבסס את עצמכם. תשימו לב, תעבדו בצורה מסודרת, תעבדו בצורה ברורה ופשוטה, יהיה טוב לכולם, גם לכם וגם לאלה שבודקים לכם את המבחן. אז שיהיה לנו בהצלחה, ובואו נתחיל. אוקיי, אנחנו נראה עכשיו 3 תרגילים פתורים מבחינות הבגרות האחרונות, ואני מבקש באותו נוהל כמו בשיעורים הקודמים. תראו את התרגיל, תעצרו את הסרט, תנסו להתמודד עם זה לבד, זה שאלות מבחינות בגרות. אחרי שסיימתם, תמשיכו את הסרטון. בואו נתחיל. אוקיי, בואו, תקראו את השאלה, תעשו פאוז, תסתכלו על משולש ישר זווית, תשתמשו בכל הכלים שלמדנו בשיעורים הקודמים, סינוס, קוסינוס, טנגנס, משפט פיתגורס, תבחרו את הכלי המתאים, תתמודדו לבד ותמשיכו את הסרטון לאחר מכן. אוקיי, אז בעצם מה אנחנו מחפשים? יש לנו מאוין, מה אנחנו יודעים על מאוין? דבר ראשון, שכל הצלעות שלו שוות. אנחנו צריכים למצוא בסעיף הראשון את היקף המאוין. מספיק שנמצא צלע אחת, נכפיל ב4, נמצא את ההיקף. אז יש לנו את היתר, ידוע לנו, את הניצב, הניצב במאוין הזה, אנחנו מסתכלים על המשולש הזה, AED. על זה אנחנו נתביית, מפה אנחנו נפתור את השאלה. אנחנו יודעים שהניצב הוא 12, אנחנו יודעים שהזווית מול הניצב היא 49, אם אנחנו במשולש ישר זווית, יש לנו ניצב וזווית מולה, זה אומר לנו שמשתמשים בסינוס. זאת אומרת, היתר, AD, שזה היתר במשולש וזה גם אחת הצלעות במאוין, זה מה שאנחנו מחפשים, 12 חלקי AD שווה לסינוס 49. יש לכם פה את כל הדרך, נפתור, נראה שבעצם AD שווה 15.9. נכפיל את זה ב4, נקבל את היקף המאוין. ופה אני רוצה שנשים לב לדרך הפתרון. אתם נותנים טענה, ואתם גם נותנים את הנימוק. אתם בעצם צריכים להסביר כל טענה, איך הגעתם אליה. אני ממליץ לכם מאוד להשתמש בטבלה כזאת, לעבוד בצורה מסודרת, זה יקל עליכם, זה יקל על המורה שבודק אתכם, ומאוד מאוד יקל על הבוחן שיבחן את בחינת הבגרות שלכם. אני ממליץ לכם, תאמצו את השיטה הזאת, המתמטיקה, הפתרון המתמטי חייב להיות פשוט, ברור ומהיר. זאת הדרך הכי טובה לדעתי, לעשות סדר בדברים, ולסדר לכם גם את המחשבות בראש. אוקיי, אז מצאנו את היקף המאוין, על ידי זה שמצאנו צלע אחת. בסעיף הבא, רוצים שנמצא את קטע CE. אנחנו רואים ש-CE זה קטע מתוך צלע מאוין, את צלע המאוין מצאנו. אם עכשיו, עוד פעם, אנחנו מסתכלים על המשולש ADE. אם נמצא את DE, נוכל להחסיר מכל הצלע שמצאנו קודם את DE, ואז נמצא את CE. איך נמצא את DE? עוד פעם, אנחנו רואים משולש ישר זווית. אנחנו רואים DE זה צלע ליד הזווית הידועה. הניצב 12 זה הצלע מול. חסר לנו רק הצלע ליד. אומר לנו שנשתמש בטנגנס. זאת אומרת, צלע מול חלקי צלע ליד שווה טנגנס הזווית. זה מה שעשינו פה. נעשה כפל בהצלבה, נחלק את שתי האגפים, ומצאנו שהצלע מול DE מצאנו אותה שהיא שווה ל-10.43,
ניקח את כל הצלע המאוין שמצאנו קודם, נחסיר את DE, נמצא את CE פה, וזה מה שהיינו צריכים להוכיח. תסתכלו על הדרך הזאת ותשוו לעומת הדרך שאתם עשיתם. נעבור לשאלה הבאה. תקראו, תעצרו את הסרטון ותמשיכו אותו אחרי שפתרתם. אוקיי, יש לנו פה משולש ישר זווית, בעצם שתי משולשים ישר זווית. בסעיף הראשון צריכים למצוא את זווית B, את הזווית הזאת המסומנת. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים, יש לנו את הצלע מול. קודם כל מה שרציתי להגיד, ששיניתי את נתון לנו שניצב אחד הוא בסנטימטרים, ניצב אחד במטרים, חייבים להעביר את זה לאותו מימד. אז אני החלטתי להעביר את הכל לסנטימטרים. אז זה 300 מטר זה 300 סנטימטרים, ופה זה 60. צריכים למצוא את הזווית. יש לנו צלע מול, 60, ויש לנו צלע ליד. מול וליד, זה אומר לנו להשתמש בטנגס. זאת אומרת, הצלע מול, AC, חלקי הצלע ליד AB, שווה טנגס הזווית שמחפשים אותה. מצאנו את הטנגס שלה, נעשה שיפט, טנגס והמספר תוצאה הזאת, נקבל את גודל הזווית. שיפט טנגס וערך הטנגס, נקבל את גודל הזווית. וזה מה שהיינו צריכים למצוא בסעיף א'. בסעיף ב' אנחנו צריכים למצוא את האורך של AD. AD זה האורך הזה. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שיש לנו את הזווית, כבר מצאנו. יש לנו פה את היתר, אני מסתכל על משולש ADB. AB זה היתר במשולש, יש לנו אותו. אנחנו צריכים למצוא את הצלע מול הזווית. צלע מול זווית, ויש את היתר. משתמשים בסינוס. צלע מול זה AD. חלקי היתר, AB שהוא ידוע, שווה לסינוס הזווית, שגם היא ידוע. נציב את כל הנתונים, נכפיל בהצלבה, ונקבל שבעצם AD שווה ל-58.78. הסעיף האחרון, שטח המשולש. שטח המשולש בעצם הכל נתון, לא צריך לחשב. במשולש ישר זווית, שטח המשולש זה גובה, ניצב כפול ניצב חלקי 2. בכל משולש אחר זה גובה, כפול הצלע אליה נשלח הגובה חלקי 2. במקרה של משולש ישר זווית, זה אפשר לעשות ניצב כפול ניצב, כי AB בעצם זה הגובה לניצב AC. אז בעצם AB כפול AC חלקי 2, זה שטח המשולש. כל הנתונים פה ידועים, פשוט להציב בנוסחה, זה הכל. והשאלה האחרונה, במאוין מה שאנחנו יודעים, שהאלכסונים חוצים זה את זה, והאלכסון הוא גם חוצה זווית. כלומר, אם האלכסון, אומרים לנו שהאלכסון אחד הוא 16, והאלכסון אחד הוא 10, זאת אומרת, סימנו את מפגש האלכסונים ב-O, והאלכסונים חוצים זה את זה. לפיכך, כל קטע שווה חצי, חצי מ-16, 8, חצי מ-10, 5, ואת הזווית B, אנחנו צריכים למצוא את כל הזווית. חצי ממנה נסמן במספר 1, ובואו נראה איך אנחנו פותרים. בשלב ראשון, בואו נראה את השאלה עוד פעם. אוקיי? אנחנו בעצם צריכים למצוא את גודל הזווית. אז יש לנו צלע מול הזווית, שזה 5, יש לנו צלע ליד, שזה 8. נעשה 5 חלקי 8, נמצא את טנגס הזווית. ואז שיפט טנגס, מצאנו את הזווית 1. נכפיל ב2, נקבל את כל הזווית. זה סעיף ראשון. סעיף שני, אנחנו צריכים את היקף המאוין. אנחנו יודעים שבמאוין כל הצלעות שוות. מספיק שנמצא צלע אחת, נכפיל ב4, נמצא את ההיקף. חסר לנו למצוא פה את AB. איך נמצא את AB? אם יש לנו שתי צלעות. נשתמש במשפט פיתגורס. AO בריבוע ועוד OB בריבוע שווה ל-AB בריבוע. נחשב, נוציא שורש, נמצא את AB, נכפיל אותו ב4, נקבל את ההיקף. עכשיו בואו נראה את הפתרון המלא.
אוקיי, יש לנו פה את כל ההסברים. AO חלקי OB שווה טנגס הזווית. נעשה Shift טנגס ותוצאת החילוק, נקבל את הזווית. 32. אמרנו שבמאוין, האלכסון הוא גם חוצה זווית. נכפיל את מה שמצאנו פי 2, נקבל את הזווית. 64. ועוד פעם אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לצורת הפתרון. תאמצו את השיטה הזאת, אתם תהיו מסודרים, המורה יראה שאתם מסודרים, והכל יהיה על הכיפק. נמשיך לסעיף הבא. צריכים את ההיקף. בשביל למצוא את היקף המאוין, מספיק למצוא צלע אחת. נשתמש במשפט פיתגורס, ש-a בריבוע ועוד b בריבוע שווה c בריבוע. כלומר, צלע אחת בריבוע, ועוד הצלע השנייה בריבוע שווה לצלע השלישית. נציב את כל הנתונים, נוציא שורש, נקבל שצלע אחת של המאוין היא 9.43. נכפיל את זה ב-4, כי ההיקף הוא בעצם אורך כל הצלעות, והצלעות הן שוות, נקבל שההיקף הוא 37.7, וזה מה שהיינו צריכים למצוא בסעיף השני. זהו, סיימנו. פתרנו 3 שאלות ברמת בגרות, הבגרות האחרונה שהייתה. אם הצלחתם לפתור את זה בקלות, יהיה לכם 100 בסעיף הזה, ותזכרו, בטריגונומטריה לא משנה איזה צורה יתנו לכם, מאוין, משולש ושוקיים, מלבן, טרפז, תמיד הפתרון עובר דרך משולש ישר זווית. בכל הצורות שיתנו לכם, תחפשו את משולש ישר הזווית, וזה הפתח לפתרון. אם יש עוד שאלות, יש פה את הטלפון, יש פה את האימייל, אני אשמח מאוד לענות לכם בכל אחת מהדרכים האלה. אם תרצו להצטרף לאחד מקבוצות הלימוד, עוד יותר בשמחה. אני מלמד במרכז הלמידה בקריית טבעון, ואני אשמח לפגוש אתכם. אז להתראות בינתיים, ונתראה בסרטונים הבאים.